הראשונות של רש"י, כי תצא למלחמה, זה גמרא במסכת קידושין, במלחמת הרשות הכתוב מדבר, שבמלחמת ארץ ישראל אין לומר ושבית שביו, שרק כבר נאמר בשבעה עממים, לא תחיה כל נשמה. טוב, ושבית שביו לרבות כנענית. וחז"ל אומרים פה, שמה? לא דיברה תורה, רש"י מביא את זה פה, ולקחת לך לאישה, לא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע, שאימן הקדוש ברוך הוא מתירה, ייקחן לה באיסור. אבל אם נשאה סופו להיות צונאה שנאמר אחריו, כי תהיינה לאיש שתי נשים אחת אהובה ואחת צנועה. ועוד מבשרו הכתוב, שאם נשאה אחר מכן יוולד לו בן סורר ומורה. וכן על זה הדרך הולך ללקוט פה חבילות. כשאנחנו מדברים רבותיי על מציאות של יצר הרע, על מציאות של מישהו שנלחם בנו, לפתח חטאת רובץ. לפתח חטאת רובץ, זאת אומרת, הגמרא אומרת על הפסוק. הגמרא אומרת על הפסוק, איך כתוב שמה? ברח לי הפסוק הזה. כי יצר לב האדם רע מנעוריו. מה זה מנעוריו? שהוא נער. איפה? יצר הרע בא מזמן. אומרת הגמרא, מנעורה משעה שננער לצאת ממעי אמו. זה מנעורה. לפתח, איך שיוצא, חטאת רובץ. הגיע יצר הרע. איזה דבר. יש פסוק. שלמה המלך אומר, עיר קטנה ואנשים במעט. הוא בא עליה איש זקן, מלך זקן וכסיל, הוא בנה עליה מצודים וחרמים. מצודים וחרמים. ועד שבא לעיר הזאת, איך קרה לו שמה? איך קרה לשם שלו? בא עליה איזה אחד, ויבוא החכם וימלט העיר, האי בחוכמתו. אמרו חז"ל, עיר קטנה ואנשים במעט. מי זה עיר קטנה? זה גופו של אדם. ואנשים במעט אלו איבריו של אדם. ובא עליה מלך זקן וכסיל, זה יצר הרע. בנה עליה מצודים וחרמים. לתפוס את האדם, לתפוס את האדם, מצודים וחרמים. מי בא למלא את העיר בחוכמתו? זה יצר הטוב. מצודים וחרמים. רבותיי, מלך זקן וכסיל. איך קוראים ליצר הרע? זקן, כי הוא זקן. הוא מבריאת העולם מתעסק איתנו. וכסיל? וכסיל? יצר הרע כסיל? מישהו מכיר שיצר רע זה חכם או טיפש? חכם גדול, למה אתה קורא לו כסיל? כסיל זה טמבל, אין לו שכל, דפוק, מה זה כסיל? אומר הגרא מווילנה, אתה יודע למה קוראים לו כסיל? לא, הוא לא טיפש. אומר הגרא, אתה יודע למה קוראים לו כסיל? כל אחד נקרא על שם אומנותו. נגר קוראים לו נגר, כי הוא עובד בנגר של עץ. מי שלא יודע, חתיכת העץ נקראת נגר. זגג, על שם הזגוגית. לא אומרים זכוכית, זגוגית, זגג. אדם שעובד באינסטלציה, קוראים לו אינסטלטור. אז בנאי, הוא מתעסק בבניין, קוראים לו בנאי. רבותיי, אבל תדעו דבר אחד, אומר הגמרא מווילנה. ליצר הרע קוראים כסיל, כי העבודה שלו זה לעשות אותך מטומטם. אותך כסיל, על שם עבודתו נקרא. הניצחון שלו עלינו זה להפוך אותנו לטיפשים. הגמרא אומרת, אין אדם חוטא אלא אם כן נכנסה ברוח, שטות. זאת אומרת שהיצר הרע הצליח לעשות אותך משוגע. כל עוד המוח שולט, יצר הרע לא יכול לנצח. מי משליט לנו בעולם שלנו את המוח על הלב? תורה. אם אין תורה, הלב שולט. כשיש תורה, המוח שולט. יש מטכ"ל, יש הוראות מטכ"ל, והגוף מבצע. המוח, כידוע לכולם, הוא נותן פקודות לכל הגוף. אם המוח לא ייתן לאדם פקודה להזיז את היד, הוא לא יזיז את היד שלו. בר מינן. המוח נותן פקודות. אבל יש מישהו שמתערב בפקודות האלה, קוראים לו לב. הלב הזה הוא מלא חשקים, מלא רצונות, כלשונו של הרמב״ם, לשונו הזהב. אומר הרמב״ם, באדם יש מורגשות ומושכלות. ובדרך כלל, המורגשות של האדם מתגברים על המורגשות, על המושכלות שלו. מה זה מורגשות ומה זה מושכלות? מורגשות זה רגש, זה לב. מושכלות, שכל, מוח. בדרך כלל אומר הרמב״ם, המורגשות של האדם שולטות על המושכלות שלו. אתה יודע שזה אסור,
אבל אני רוצה. אז הוא אומר על זה. אבל מה משליט באדם את הכוח האמיתי להתגבר על הלב הזה? זו התורה. אז המוח שולט. וזה מה שחזל לימדו אותנו. לב. איי, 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 הלב הזה. צדיקים, ליבם ברשותם. רשעים, הם ברשות ליבם. זאת אומרת, הצדיקים, הלב שלהם ברשות שלהם, הוא מתעסק עם הלב, הוא שליט. שתוק, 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 שמעת? שתוק, שתוק. למה האדם דופק על החזה שלו שעושה וידוי? שאלנו, בגדנו, הזלנו. אומרים חזל, כלומר, אתה גרמת לי. למה אני דופק על הלב? אתה גרמת לי. בגללך, אתה עשית את כל הבלגן. אמרתי לך כבר מה אמר רבי יונתן אייבשיץ, שיצרה פעם יהודי אחד שדפק על החזה שלו. שאלנו, בגדנו, גזלנו, די! בא רבי יונתן אייבשיץ, לוחש לו באוזן, אל תדפוק, אין אף אחד בבית. יש מישהו מבנים? אתה מרגיש מה אתה עושה? אני צריך שהלב שלך יכיר אותך על מה שעשית. אבל הגענו למצב שצריך לדפוק על הלב, אוקיי, אבל לפחות תהיה ער. הלב הזה, רבותיי, לוקח את האדם רחוק מאוד. למה ייקח אכל לבך? הלב לוקח את האדם. הכוח של האדם צריך להיות, רבותיי, להתגבר על החשקים. להתגבר על הרצונות. להתגבר על הבלבולים. איך אפשר לעשות את זה? אי אפשר, הלב שולט. תראו את הרחוב, מה שולט ברחוב? לב! כל הרחוב זה לב. נשים, לב. כסף, לב. מעמד, לב. גאווה, לב. הכל זה לב, לב. ויגבה ליבו. מה זה ויגבה ליבו? מאיפה מתגאים? מהלב. גאוות הלב. איך משפילים את הלב? אני לדודי ודודי לי? מלתם עורלת לבבכם ועורפכם לא תקשו עוד? ומה לאדוני לוחת לב אביך בעת לבב זריך? לב. לב, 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 דע לך, אם הלב שלך לא יהיה ברשותך, אתה אבוד. זה כמו האדם שיש לו סוס, הוא יושב על הסוס, והסוס שולט עליו. אתם כבר מבינים לאן הוא הולך להגיע.